ליגת הכדורגל הסתיימה, אליפות המדינה שוב בידי מכבי תל אביב, אך מסתמן חשש שהכדורגל הישראלי יישאר בגבולות הארץ בלבד. בסוף השבוע התכנסו בשוויץ, במסגרת הקונגרס השנתי של פיפ"א, מעל 200 נציגים של התאחדויות כדורגל מרחבי העולם. על הפרק, החלטה להשעות את ישראל מהארגון, או להטיל עליה סנקציות בעקבות תלונות חוזרות ונשנות של התאחדות הכדורגל הפלסטינית. ברשימת התלונות, התעמרות בשחקנים ובשופטים, מעצרים במהלך משחק, הגבלות תנועה וצירוף קבוצות מתנחלויות להתאחדות הישראלית. החרמת ישראל בפיפ"א תהווה עליית מדרגה ביחס להחרמות של אומנים בינלאומיים. ניתן ללמוד זאת ממאמצי הנגד של משרד החוץ, של שגרריות ישראל בעולם ואף של נתניהו, שנפגש בשבוע שעבר עם נשיא פיפ"א כדי להשפיע על ההחלטה. גם רחל ליאל, מנכ"לית הקרן החדשה לישראל, פנתה לנשיא פיפ"א בבקשה כי לא ישעה את ישראל מהמשחקים. מאמציהם של ארגוני זכויות האדם ושל הקרן החדשה להעלות את סבלם של הפלסטינים למודעות ציבורית שתוביל לשינוי, לא צלחה במיוחד בעשרות השנים האחרונות. מנגד, התפנית שעשו הפלסטינים כדי לזכות בתשומת לב הישראליים מנטישת פיגועי הטרור ללחץ בזירה הבינלאומית, ראויה להערכה. על כן תמוהה התערבות הקרן החדשה בניסיונה לחבל במהלך הפלסטיני רגע לפני שהאחרונים מצליחים באופן לא אלים להגיע כמעט לכל בית בישראל. ייתכן שמכתבה של מנכ"לית הקרן, שפורסם במקור בעברית ואינו מופיע בדף הפייסבוק ובאתר הקרן באנגלית, פונה בעיקר לציבור הישראלי במהלך שנועד להתקרב אליו.